ראש הממשלה מתייצב מאחורי חוק הלאום היום. ציפי לבני מודיעה בצהריים בתגובה, זאת הכרזת מלחמה. למה השמאל כל כך מתנגד לקביעה הברורה שישראל היא קודם כל יהודית ואחר כך דמוקרטית? עורך הדין יורם שפטל, שלום לך. שלום וברכה. אתה יודע, אותי זה די מדהים שעוד יש ויכוח בסוגיה הזאת. אגב, לי זה מאוד ברור, אני מניח שגם לך. קודם כל מדינה יהודית, לא? אין בכלל ספק בעניין, אבל אני מתפלא שאתה מתפלא שיש בינינו כה רבים שהם נגד זה. דרך אגב, זה אחד המעלות הגדולות של החוק, שהוא חושף סוף סוף את הפרצוף האמיתי של השמאל, שכל הזמן מצדיק ויתור על שטחי מולדת כדי לשמור על יהדותה של המדינה, ואז כאשר באים ושמים על שולחן הכנסת הצעת חוק יסוד שאומרת שמדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, אתה שומע פתאום גוואלד. כלומר, שכחו מזה שצריך להגן על יהדותה של המדינה ברגע שצריך לתרגם את זה באופן מעשי. אבל שים לב, דווקא ציפי לבני כל כך נגד, היא אפילו אומרת מדובר בהכרזת מלחמה. מה זה דווקא? מה זה דווקא? השמאל והגברת ציפורה שפיצר, שמשום מה אתה קורא לה ציפי לבני, כי שמה הוא ציפורה שפיצר, או ביידיש ציפקדר שפיצרקה, הגברת הזאת היא בקצה הכי שמאלי של המפה הפוליטית. אני לא רואה שום הבדל מהותי ענייני בינה לבין זהבה גלאון. וכמו שזהבה גלאון, יחד עם בעלי בריתה, אחמד טיבי, זחאלקה, חנין זועבי וכיוצא באלה, יוצאים בשצף קצף נגד החוק הזה, בדיוק מאותם סיבות, אבל בדיוק מאותם סיבות, ציפורה שפיצר יוצאת נגד החוק הזה, כי היא מתנגדת בתוקף להמשך קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית, וכשם שהשמאל רימה אותנו 33 שנה, כשהוא אמר שהוא בעד ירושלים מאוחדת, ואין לחלק את ירושלים, ובבחירות של תשנ"ט אמרו לנו, ברגע שביבי אמר שפרס יחלק את ירושלים, ברק יחלק את ירושלים, אמרו גוואלד, סקנדל, רמאי, נוכל, ואחרי שנה הם באו וחילקו את ירושלים. אותו דבר בנושא המדינה היהודית. אין מי שמתנגד יותר למדינה היהודית מאשר השמאל. למה? במדינה יהודית אין להם סיכוי, וזה דור וחצי מוכח בכל בחירות, אין להם סיכוי להגיע לשלטון. הם צריכים שהמדינה לא תהיה יהודית, הם צריכים להכניס פה עוד מאות אלפי ערבים, ואז אולי יש להם סיכוי להגיע לשלטון, כי אצל השמאל השלטון הוא מטרה בפני עצמה. איך הם היו אומרים פעם? הגמוניה של מעמד הפועלים. אבל תגיד, שפטל, כן, איפה החוק הזה ישפיע על אורח חיינו באופן מעשי, אם וכאשר הוא יעבור? אני חושב שבאופן מעשי על אורח חיינו היומיומיים הוא לא ישפיע. אבל, פרשנות של בית המשפט העליון את חוקי המדינה תצטרך לצאת מנקודת הנחה שהעיקרון היסודי, הפרשני, הכללי של כל חוק, האם הוא מתיישב עם היותה של המדינה, מדינה יהודית, מדינת הלאום היהודי או לא. ולכן, שוב, לא כשאנחנו הולכים למכולת, אבל בהיבט הלאומי, בהיבט הקיומי שלנו כאן, כן. החוק הזה בהחלט ישפיע, ולכן האויב הערבי והאויב האדום מבפנים הם כל כך נגד החוק הזה. אגב, מה הסיכוי שהוא יעבור בסופו של דבר, כשאני רואה היום שנתניהו מתכוון לתמוך בשינויים קלים, אתה יודע, כדי לתת איזה רוח גבית? לדעתי החוק יעבור משום שבסוגיה הזאת, עם כל החימה של המפלגות הדתיות, החרדיות ליתר דיוק, כן. על נתניהו והליכוד, הרי אין לי ספק שהם יצביעו בעד החוק הזה. ואז יש רוב מובהק בכנסת לחוק. אוקיי, עורך הדין יורם שפטל, תודה. תודה גם לך. עוד מילה אחת בעניין הזה, עם הפרשנים שלנו הערב, ארי שמע עם מאי גולן, ערב טוב לכם. ערב טוב. למה בכלל צריך להיות ויכוח? קודם כל מדינה יהודית, אחר כך מדינה דמוקרטית. זה לא המצאה מהיום ולא מאתמול, לא? אמנם במגילת העצמאות לא כתוב שמדינת ישראל היא מדינה דמוקרטית, מסכים איתכם, מחנה הימין. אמנם כתוב שם שהיא מדינה יהודית. זה לא קשור למחנה, אתה חושב שזו מדינה יהודית, איפה אתה חי? אתה חי במדינת כל אזרחיה? אני חושב, לא. זה מה שהם רוצים, זה המטרה של השמאל. אני רוצה לומר משהו כזה. השמאל בשירות הבט"ל. אני רוצה לומר משהו כזה. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית שאם תרצה או לא
לא תרצה, היא תהיה מדינת כל אזרחיה, ואי אפשר אנחנו חיים במדינה יהודית. אי אפשר להפלות מיעוט. עכשיו אני אשאל אותך... מדינה דמוקרטית. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. קודם כל, יש מדינה יהודית אחת. עכשיו אני אשאל אותך שאלה. אז בשביל זה יש לך את חוק השבות. מה אומר הסעיף בחוק? חוק הלאום בסך הכל אומר שאם בית המשפט יצטרך להחליט בעניין שהוא עומד במחלוקת, ומתנגשים בו אינטרסים יהודים ודמוקרטיים, הוא יהיה בעד היהודים. נכון. נכון. זאת אומרת, עכשיו אתה אומר, לפי זה, מה זה יהודי דרך אגב? לפי איזו הלכה יהודית אני שואל? הרי גם היהודים עצמם... לא! אני לא נכנס, כי לפי זה יוכלו להשבית את המדינה לחייב אותך לשמור שבת. משום שזאת... למה לא? לא, זה מכוון... זה לא יהודית? אז למה הוא מכוון? נגד ערבים? לא, הנה. רגע. לא, זה משהו מעניין מה אמרת. אתה שחקן טוב. לא מהיום אתה שחקן טוב. אם זה יהודית ולא דמוקרטית, יחייבו אותך לשמור שבת מכיוון שזאת מדינה יהודית. זה מה שאתה רוצה? לפני שנכנסנו, ארי קרא פה את מגילת העצמאות ורצה לראות איזה דברים הוא מביא משם. אני לא מבינה על מה הוויכוח. זה לא עלבון. לידך עשיתי את זה. נכון. אנחנו חיים במדינה יהודית. מדינה יהודית שיש לנו אחת. לערבים יש עשרות מדינות, לאפריקאים יש עשרות מדינות, לנו יש מדינה יהודית אחת. אני לא יודעת מה עבר בראש של ראש הממשלה בנימין נתניהו, שהוא מינה את ציפורה שפיצר לשרת המשפטים. אני בטוחה גם שהוא מתחרט על זה היום. איך קראת לה? ציפורה מה? זה השם המלא שלה, ציפורה שפיצר. זה גזענות, זה כמו שאמנון אברמוביץ' קרא למירי רגב צבעוני, האשימו אותו בגזענות. מה שקורה עכשיו... אמנון אברמוביץ' מותר לא, זה לא היה גזענות גם אז. זה לא היה גזענות גם אז. אפשר גם לקרוא לה שפיצר. לא, למדנו משהו, שפיצר. אתה לא חושב שקורא לי גזענית. כן, מאי. לא, את לא גזענית. לא, אתה. את לא גזענית. את לא גזענית, את לאומנית, יש הבדל. אני לא מבינה על מה הוויכוח. הוויכוח הוא הזוי. במדינה היחידה שיש לנו, אנחנו צריכים לבקש רשות להיקרא העם היהודי. אני לא מבינה למה הגענו. אנחנו נקראים... אולי גם נבקש רשות על דגל ישראל, נבקש רשות גם על המנון המדינה. אנחנו צריכים... רק תעני לי משהו אחד. לפי איזה הלכה יהודית? מה זה מדינה יהודית? תסבירי לי. אני תכף אסביר לך. תסביר לי. ראש הממשלה צריך להתעורר לפני שיהיה מאוחר מדי. אם הוא ממשיך למנות את שרת המשפטים, שהיא בשירות הבג"ץ, שהם בשירות השמאל, שרוצים פה מדינת כל אזרחיה, מדינת כל מסתנניה, מדינת כל אויביה, הכל חוץ ממדינת היהודים. זה המנגנון שלהם. אין לי ויכוח עם מה היא צודקת. ואנחנו צריכים להתעורר, רגע, אני רוצה להגיד על משהו שאת צודקת. הנאום יפה, מחיאות כפיים. אני רוצה להגיד משפט אחד. ליבי שווה, אני מבין הרבה יותר אנשים כמו מאי גולן, שאומרים באמת, אנחנו רוצים מדינה יהודית וזהו וגמרנו. אתה לא רוצה מדינה יהודית. מאשר שנייה, מאשר אנשים כמו עופר שלח, שאני אומר לך שגם אם יאושר החוק לא יפרוש מהממשלה, והוא לא יכול לעשות משהו אחר, וציפי לבני אין לה ברירה, בהתאם לקהל בוחריה, להיות נגד החוק הזה. מי זו ציפי לבני? נכון, אבל זה הכל. היא הייתה פעם בליכוד, היום היא בקדימה, היום היא שמאל קיצונית. היא ביתו של קצין המבצעים של הארגון. הוא לא מתהפך בקרב, הוא לא מתהפך, כי מנחם בגין לא היה נותן יד לחוק הזה. מנחם בגין, אני עוד משפט אחרון. אתה הדובר של מנחם בגין. ודאי, האיש הכי קדוש. אני חילקתי כרוזים בשבילו. מנחם בגין לא היה נותן בחיים את החוק הזה, וציפי לבני היא ביתו של איתן לבני. ושוב אני אגיד, מעולם לא אמרתי לבן שיחי שהוא דובר שטויות, אף אם סבר. את יודעת, גם אם הייתי סובר שאת מדברת שטויות, לא הייתי אומר לך. ומאי גולן. לא, ברור שהוא תודה, יעבור. תשאירו כוח, יהיה כאן עוד דיון שיסקרן אתכם מאוד בהמשך. תודה בשלב הזה. תכף גם אני אסביר לך למה הכוונה בחוק. הפסקה של דקה אחת לפרסומות.